אנחנו בחרנו את השיר נוח של יורם טהרלב. בדרך כלל כשחושבים על נוח חושבים על טבע, והחלטנו לשבור את זה. החלטנו שאנחנו מציירות את החיות שיש בטבע. אז ציירנו כל מיני חיות שהן בכוונה לא בפרופורציה הנכונה בשביל להדגיש אותן. אנחנו החלטנו להתמקד יותר בחיות מכל הסוגים ובעיקר ביונה, שהיא המרכז.